נתתי שירותי. כן, אני מראיין את מר אבני. שמי אבני. שמי אבני, בשביל אוקטובר 1980. הנושא התנועה הציונית ברומניה בימי המלחמה. קודם כל, הדבר הראשון, אתה מוכן להסביר לי איך הגעת לתנועה הציונית? כן. זאת אומרת, איך הגעתי לתנועה הציונית? אני יהודי שנולד בבית איפה שהיו מתפללים שלוש פעמים ביום ותחזינו עינינו בשופחה לציון ברחמים. והרעיון של שיבת ציון היה ידוע ומוכר, אלא מה? איש לא חשב על עלייה לישראל, מפני שפשוט זה היה בלתי אפשרי, לא בא בחשבון. אני בן כפר. אבל עוד בצעירותי קראתי ספרות ציונית, למשל את החתם, את הרצל, את מדינת היהודים, את אלטנוילנד וכולי וכולי. בשנות המלחמה הגעתי, זאת אומרת, לאחר פרוץ המלחמה בקיץ 1940 הגעתי לנהוי מחוז בוזו, איפה שהייתי פקיד אצל דודי. ומשם אנחנו, כשפרצה המלחמה ב-1941, אנחנו גורשנו משם, כל היהודים גורשו משם, והגעתי לבוזו. מבוזו ניסיתי לחזור לבית הוריי. הלכתי לצעירות הונגריה בבוקרשט, זאת אומרת, השגתי אישור לנסוע לבוקרשט, נסעתי לבוקרשט, וניסיתי שם לחזור לבית הוריי. ואמרו לי, הייתי אז עוד קטין. והם אמרו שהם לא מחזירים אף יהודי. יהיה מי שיהיה, יהיה מצבו מי שיהיה. אחרי כן שוב פעם נעצרתי והוזרתי לבוזו, אבל ב-1943 הגעתי שוב פעם לבוקרשט, על דעת עצמי. הדברים מסופרים. כן, בבוקרשט התקשרתי לתנועה הציונית. ראשית כל, מפני שהייתי איכשהו מדריך במעון שהיה שייך לתנועה הציונית. ושם במעון זה הייתי מורה לעברית, בין השאר. בעצם הדבר שבחור צעיר מדבר עברית, מלמד עברית, זה איכשהו הפתיע. והתנועות הנוער ניסו לגייס אותי. כן, זה אתה מספר בספר. כן, מפני שהם היו, כן, אני מספר. התנועות הנוער היו אז קרה שלושה דברים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על 43. כן, 43. התנועה, לא, זה כבר היה ב-44, כשאני הגעתי לבוקרשט זה היה 44. אביב 44. תנועות הנוער, אז, בימים ההם, היו, זאת אומרת, הפעילות שלהם התחלקה לשלושה סוגים. זאת אומרת, קודם כל הייתה ההגנה. חשבו להתגונן במקרה ומישהו ינסה לתקוף אותם. ובזה אני מסתמך על מה שסיפר ברל, מפני שאני בעצמי לא הייתי בתוך החוק של אלה שעוסקו בהגנה. זאת אומרת, ידעתי רק שקיים דבר כזה, אבל אני עצמי לא הייתי מגויס לתפקיד זה. לי הועידו תפקיד אחר. היו קבוצה אחרת שעסקה בעלייה, מפני שבימים ההם, אם אתה כידוע,
יצאו מרומניה שלושת האוניות. אוניות, לא רק שלושת, לפני כן קסבג ולפני מריצה, שמונה. נדמה לי שבסך הכל יצאו שמונה אוניות. כולל מפקורה שהוטבעה. אז בימים ההם, ואלה עסקו בעלייה, זה היה דבר גדול מאוד. זאת אומרת, באורת, ליד אורת, הייתה עבודה רבה, ובחורים רבים עסקו בזה. היה גם עניין להביא את הבחורים מערי השדה לבוקרשט, מפני שלא היה להם איפה לגור בבוקרשט. היו צריכים להביא בחורים, ואתה יודע שהנסיעה ליהודים הייתה אסורה לפי החוק, וזה היה קשור בהרבה בעיות, כן. אז זה היה סוג שני שלך. סוג שלישי, אז כבר הם התחילו לחשוב במושגים שהמלחמה עומדת להסתיים. ושבקרוב ייתכן שאנחנו נצטרך לפעול כתנועה שעולה מן המחתרת, כתנועה שכבר איננה במחתרת. ואז הם רצו להכין צוות אנשים שיעסקו בתנועה חינוכית. אז אני הייתי אחד מאלה שהייתי צריך, זאת אומרת, לפי החשבון של האנשים שגייסו אותי, הייתי צריך להיות אחד מאלה. אני אז כבר הייתי מתרגם חומר מעברית לרומנית בשביל צורכי החברים. לימדתי לקבוצות חברים, לימדתי עברית לקבוצות חברים, השתתפתי בסמינר שהתנועה ארגנה בימים ההם כדי להכין חומר לקראת מה שיקרה ברגע שיצאו מן המחתרת. תראה, אנחנו מדברים על התקופה של 44, ראשית 44, כן. כי אז זו התקופה שבה אתה נכנס לתמונה בבוקרשט. כן. אני הייתי רוצה להתחיל בנקודה הזאת של 44, בפרשה אחת קודם. כן. והפרשה הזאת היא מאסר המנהיגים הציונים, כן. ושל המנהיגי החלוצים. כן. מה אתה יודע על סיבות המאסר? כן. לפי מה שאתה יודע משם, לא ממה שאתה יודע, נניח הפרשה עם ולטי וכל הזה. כן, זה ברור. עכשיו, הנה, אני לא יכול לנתק את עצמי מכל המידע שאני יודע אותו ושאני בדקתי אותו וכן. זאת אומרת, אז היה פשוט עניין שכזה. התנועת הנוער הייתה בקשר, לא רק תנועת הנוער, התנועה הציונית, הקונגרס העולמי היהודי, התנועה הציונית ותנועת הנוער שלחו מכתבים מחוץ לארץ. אלה הם דוחות שהם חיברו. דרך אגב, הם לא כל כך מעניינים כשאני קורא אותם כיום. זאת אומרת, לפי דעתי, היה הקונצפציה של מה שידעו אז לא בא לידי ביטוי מלא במה שהם כותבים, אבל זה עניין אחר. הקשר נוצר, היה קשר יותר מדי אינטרסנטי. זאת אומרת, הם רצו עזרה, בעיקר היו צמאים לעזרה מהתנועה הציונית, מהמוסדות ממשיכים לעזרה, והם סיפרו על הקושים שבהם הם נמצאים. זאת אומרת, בעצם אני רוצה בנקודה הזאת, היא נקודה חשובה מאוד. כן. מפני שהחומר הזה קיים. כן. והערכה שלך לגבי החומר הזה היא חשובה מאוד. אני? כי במקום מסוים, כן. כתוב לאמור שהתנועה הציונית דיווחה על פעולות הצלה, על פעולות מסוימות, על מנת להשיג כסף. לא. פה ושם היא דיווחה על פעולות הצלה, אבל היא ממש ראה את עצמה. התנועה הציונית ראה את עצמה. ובזה אני ודאי לא מוסמך לדבר על כך, אבל התנועה הציונית ראתה את עצמה כבעלת בית. לי יש בעיה, אני יכול רק להציג לך לפניך את הבעיה, הבעיה שמטרידה אותי. כן. וזו בעיה חשובה מאוד, לפי דעתי, בכל האם התנועה הציונית ראתה את עצמה מההתחלה כנציגת
היהדות רומניה, כנציגת כל היהודים החיים ברומניה, או שהיא ראתה את עצמה כנציגת הציונות. וכאן יש לי ביקורת על המנהיגים הציונים. הם ראו את עצמם כציונים. הם שלחו עזרה לציוני. הם דאגו לציוני. וזה היה השקפה מאוד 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 לא רחבה. סלח לי שאני לוחץ עליך בנקודה הזאת. מדין וחשבון של בנבנישתי הגדול, ומדברים שאני יודע מוועדים שנשלחו לטרנסניסטריה, מתקבל הרושם שהתנועה הציונית עשתה לא רק למען הציונים, אלא היא עשתה למען כלל יהודי רומניה. השאלה היא כזאת, האם אתה יכול להוכיח דוגמאות שהנה התנועה הציונית הייתה סקטנטית, אני קורא לזה? לא. התנועה הציונית בראשית דרכה לא חשבה במושגים של כלל ישראל בראשית דרכה. זאת אומרת, היא חשבה את עצמה לנציגת עם ישראל במושגים, אבל כשהתחילה לחשוב, ודאי, ודאי שכן, הרי התנועה הציונית לא עבדה לבד. והיה קיים מוסד על שבו היו שותפים התנועה הציונית והיו שותפים אחרים. שפת ולברס. שפת ולברס, כן. זאת אומרת, מבחינה זאת, ודאי שהתנועה הציונית, אבל כשהגיעו לדרגות הנמוכות יותר, אז ההשקפה הייתה איכשהו לא סקטנטית, אבל אני צריך להגן על חבריי, ובאחרים אין לי כל כך אמון. וברל שיבר מסביר את זה טוב מאוד. הוא מסביר את זה היטב מאוד. אבל כשבאו השליחים הראשונים, הם החדירו לתנועה הציונית את המושג הזה שהם נציגי עם ישראל, והם פועלים כנציגי של עם ישראל. כן, זה אבל גם לפני כן, יש להדגיש, מפני שהבאת היתומים מטרנסניסטר זו לא הייתה רק ציונית. או החברים בצ'רנוביץ חיפשו חבריהם, חיפשו פליטי פולין כדי לעזור להם, ציונים ולא ציונים. אז זאת אומרת, הגבולות באיזשהו מקום טושטשו. אבל יש לי בכל זאת, בטרנסניסטר אני יודע שהגיעה עזרה לחברים מן התנועה, עזרה שמית. אני קראתי איפשהו איזה עדות ביד ושם של מישהו מטרנסניסטר שהוא מתעונן על הדבר הזה. כן, הוא בצורה. אני הייתי רוצה שנחזור לנקודה הזאת של המאסר. מה אתה יודע על המאסר? הנה, על המאסר אני הרבה לא יודע, מפני ש... כן, אבל אני יודע דבר, שהם כתבו מכתבים, המכתבים הללו היו נשלחים לחוץ לארץ בני שני בלדרים שהיו סוכנים כפולים, ולטי וגורלי, או איך קראו לו? כן, גורלי. ולטי וגורלי. גורלי גם נשפט במשפט של ציונים במרץ 1944. איפה הוא נשפט? הם הכניסו אותו למשפט של הקבוצה הציונית הכי רפרזנטטיבית. המשפט הציוני הכי רפרזנטטיבי שזיסו וז'אן כהן ומישהו בבניסטי היו במשפט זה. רגע, אבל זיסו לא נאסר. ב-44. לא ב-44. ב-54. זהו. ב-54. במשפט הזה. במשפט של אסירי ציון. תחת המשטרה ב-54. גורלי זה הופיע במשפט, ישב, הוא היה אחד מ-13 הנאשמים במשפט, שזיסו היה אחד הנאשמים, וז'אן כהן היה אחד הנאשמים. הבנתי. אז כך, הם נעצו, כן, אז זאת אומרת, הם תפסו את המכתבים, והם עשו את החברים. אני יודע שארצי למשל ברח, כן,
מבוקרשט והסתתר בפוקשיין. אצל חברה פנינה. כן, יש לך. למה ברח משם? מפני שידע שעומדים לעצור. לא, הוא בעצם חזר מצ'רנוביץ, וזה נודע לו שהם נעצרו. הנה, כל הסיפור הזה על צ'רנוביץ, זה חבל שאני... זה יופיע בעוד כמה ימים, בעוד, אני יודע, כמה ימים או כמה שבועות, ושם יש סיפורו של איציו, מאומת עם כל החברים, איך הוא נסע לצ'רנוביץ, מה הוא עשה בצ'רנוביץ, ויש אפילו מסמך, מכתב שהוא שלח מצ'רנוביץ, העתק המכתב, וזה נמצא אצל נפתלי צחר, העתק המכתב שהוא כותב, הם כותבים מכתב, המכתב הזה נשלח ארצה, ואיציו כותב דרישת שלום גם ממנו. לפי המכתב הזה, הצלחתי לקבוע בדיוק באיזה תאריך איציו היה בצ'רנוביץ. כן, זה נכון. עכשיו, יש לי שאלה אליך. כן. השאלה נוגעת למאסר מהאספקט אחר. כן. מין הרושם שמתקבל, הרושם שאחר כך הסתבר שהוא מוטעה, בעקבות מאסרו של בנבניסטי פישר ואנשי גורדוניה. ואנשי גורדוניה. אנשי השומר הצעיר נאסרו הרי ב-42. לא, הם נאסרו בעניין לגמרי אחר. זהו, זה ב-42. כן. זה אני יודע. אבל הם נאסרו, מתקבל הרושם שהאקזקוטיבה של בנבניסטי התפרקה כתוצאה מהמאסר הזה. כן. ולפי מה שאני יודע, מסתבר שבנבניסטי התפטר והאקזקוטיבה שלו התפרקה לפני זה, וזיסו תפס את מקומו עם האקזקוטיבה שלו. מה אתה יודע על זה? אינני יודע שום דבר. אינני יודע שום דבר, וכמה שאני ניסיתי לברר את העניין הזה אצל איש אחד שהיה חבר באקזקוטיבה הזאת. של זיסו? של זיסו. והיה פעיל מאוד חשוב, וניסיתי לברר בדיוק את הנקודה, מה קרה ולמה ומתי ואיפה, הוא נתן לי שמות כמה, אבל לא הצלחתי לברר מה בדיוק קרה, ואני מצטער שאני לא יכול לתת לך תשובה מספקת. עכשיו, שאלה נוספת. אני יודע שפעל לשחרורם של המנהיגים הציונים, כן. פעלו זיסו ו... פעלו השגרירים ופעלו, היה לחץ בינלאומי. כן. איך אתה מסביר את העובדה שאת המנהיגים הציונים המבוגרים שחררו, את מנהיגי החלוצים לא שחררו? ראשית כל, אני חושב שהמנהיגים הציונים הצעירים היו יותר מדי תמימים. והם... הודו בדברים שהגדולים דאגו לא להודות. וכתבו גם כנראה דברים. זו דעה ששמעתי. אני לא רוצה שאתה תסתמך עליה. אבל אני לא, עורכי דין היו טובים, אותם עורכי דין. אני רוצה להגיד לך כאן היום שעלה בדעתי שאני מאוד מאוד התחבדתי. מה קרה בעצם בתקופה ההיא? זו תקופה מאוד מעניינת. זו תקופה שבו אנטונסקו מוציא צו שכל יהודי שיתפס, שנותן מחסה ליהודי שבא מעבר לגבול, יוצא להורג. זו תקופה חמורה מאוד כי החזית מתקרבת. בכל זאת זו תקופה איפה שהיהודים והציונים עושים כמעט כל מה שהם רוצים לעשות. זו תקופה איפה שאנטונסקו זועם, איפה שאנטונסקו לא מקבל לדעת הגרמנים ומקבל לדעת היהודים. איפה שאנטונסקו מקבל את זיסו או את ג'אנקוים בלילה, איפה שאנטונסקו, כן. והדבר הזה היה לי מאוד מאוד, ומבחינה מסוימת יהודי רומניה ניצלו הודות למשחק הזה, מפני שאז היה
השעה שלחצו הגרמנים יותר מבכל תקופה אחרת, ועובדה עניין הונגרי. מה קרה כאן? והדבר לא היה מוגר, כלל לא היה מוגר. זה הוברר לי כשהייתי בבית סוהר, בכלא, יחד עם נציגי המשטר הקודם. ושם נוכחתי לדעת שהרומנים כל כך דיברו, הם עצמם, שהיהודים הם אדוני העולם, שהיהודים יכולים לעשות כל דבר בעולם, שהיהודים הם אומרים לסטלין מה לעשות, והם מכתיבים לצ'ורצ'יל כיצד להתנהג, והם שמנהיגים את אמריקה, שהם בעצמם השתכנעו מדבר זה. זאת אומרת, הם עצמם האמינו בכך. כדי להדגים לך עד כמה זה הגיע, באחת הימים אני הייתי בחדר אחד עם 37 אנטישמים גדולים, ועשו לי את המוות. עשו לי את המוות משני טעמים. ראשית כל מפני שאני יהודי, ושנית מפני שאני יהודי שלא רוצה לצחוק על יהודים, אלא רוצה להוכיח כמה שהם צודקים. אז עשו לי את המוות, וזה נמשך, והיה שם. זה שניהל את התמולה הזאת, איזה קולונל טומסקו, שהוא היה בשעתו המחנך של מלך מיהי, הוא אמר, אנטונין, זה כאן, אין שום ברירה אחרת. או אנחנו או הם. אם היהודים יוצאים מנצחים, אז הם הורסים אותנו. או שאנחנו מנצחים ואנחנו צריכים להרוס אותם. אין כאן, זה מלחמה על חיים. באחד הימים, לאחר שהם עשו לי מה שעשו לי, באחד הימים שמעתי שהם מדברים ביניהם לבין עצמם, כי הרי אותם הקירות סובבו אותם מכל הצדדים, ויכולת לשמוע. והגיעו למסקנה הפוליטיקאים של החדר שלנו, כי בכל חדר היה כמעט ממשלה, שאמרו, אנחנו שומעים מה שאנחנו עשינו ליהודי זה. כי נראה שהוא איש מאוד חשוב באינטרנציונל היהודי, הבינלאומי. והוא יעשה לנו צרות צרורות. למה לנו? אנחנו צריכים לחיות טוב עמהם, כדי שנוכל דרכם להסיק את מה שאנחנו רוצים. וכנראה שזו הייתה גם הדעה של אנטונסקו. הוא היה בטוח, ושל כל אלה שנהיגו עד רומניה, הם היו בטוחים שהיהודים מנהיגים את העולם, וכשהם רצו וידעו שעבדו את המלחמה, הפסידו במלחמה, והם עומדים עכשיו לפני שלום, רצו להשיג את רצון טוב של היהודים, וזה מה שקרה. ולכן לכן שחררו את זיס, ולכן שחררו את... שהם היו אנשים חשובים מאוד. ולא כל כך שחררו את הבחורים הללו, שהם ביניהם לא היו אלה שצריכים להחליט, ואלה שהיו גם לחצים איתם הגרמנים. זאת אומרת, הם לפי דעתי, אם יהיו אי פעם המסמכים שם, יווכח שהם הגיעו לידי מסקנה שאת השני האנשים הללו, שהם הגדולים, אותם צריכים לשחרר. למה אני שואל את השאלה הזאת? כל מנהיגי הנוער טוענים, וכנראה שבמידה מסוימת של צדק, שהיה קיים פער במנטליות, בתפיסה, בין ההנהגה הציונית של הוותיקים ובין תנועות הנוער. האם הדבר הזה הוא לא הסבר במידה מסוימת, מפני שאני למשל קראתי עדות ביד ושם, ששם הרי גם פילדרמן ניסה לשחרר את בנבניסטי. כן. והוא כתב תזכירים. כן. והוא ידע, היו לו קשרים טובים, שהנה מי שהוא העיד שהוא היה בקשרים עם
איזה בחורה שהיא הייתה קרובתו של בן בן אשתי, והוא היה אצלו בבית, וזה בעצם לא היה נכון. זאת אומרת, היה מתח מסוים. כן. מה אתה יודע על המתח הזה, ומהי הסיבה שלו? אידוף כהן אמר לי, למשל, שהוא חושב שזה עניין של פער דורות. אני חושב שאידוף כהן צודק, את כל תולדות תנועת הנוער, הנוער הציוניות ברומניה, ואני חושב שזה ודאי תופעה כלל עולמית, מתבטאת בזה שהיה קיים אי הבנה פרמננטית בין הזקנים, כפי שקראו להם, או הפיפיקס, כפי שקראו להם בבוקובינה, או הגדולים, כפי שקראו להם ברומניה, ובין הנוער. זה אנחנו מוצאים בבוקובינה, למשל, מוצאים כשבאים. זה אנחנו מוצאים כשיהודים ציונים, שהם מאוד ציונים, והיו מנהיגים בראשי התנועה, דאגו שבניהם לא יהיו חברים בתנועת נוער הציוניות. זאת אומרת, הם לא רצו שבניהם חס וחלילה ייפלו גם הם לתוך ויכנסו להשערה. ואני רוצה להגיד לך שבאחד הימים, היום באה, הייתה כאן אישה זקנה שהייתה מאוד פעילה בימים ההם, אנחנו קראנו לה, בלי מלופו שמו, אנחנו קראנו לה אם החלוצים, היא עזרה מאוד. ואני הייתי שליח בפיאטרה נאמס ב-1944. ואחריי בא בחור אחר, שהוא כיום היה, השתחרר לא מזמן, אלוף משנה בצה"ל. ובאחד הימים, תוך שיחה, תוך כדי שיחה עם מנהיגים ציונים מפיאטרה נאמס, זאת אומרת, עם מנהיגים של התנועה הציונית מפיאטרה נאמס, הם אמרו, אנחנו לא מבינים דבר אחד, בחור כל כך מוכשר כמו טוטיו, במקום ללכת ללמוד, הוא בא כאן, לא מבינים, וזה היה ב-45, הוא היה בפיאטרה נאמס. זאת אומרת, פער הדורות הזה בין המנטליות של הזקנים ובין המנטליות של הנוער הוא כלל עולמי, והוא היה בכל הזמנים, והוא היה קיים עד לרגע האחרון. זאת אומרת, אנחנו גם ב-48, בסוף תקופת התנועה הציונית, חשנו והרגשנו אותו הדבר, חשנו בוס כלפי הזקנים. אם כי, האמנו בהם, והיינו מוכנים ללכת לאורם, כפי ש... כן, לא, השאלה שלי היא כזאת, האם חילוקי הדעות או הפער בתקופה הזאת של המלחמה, כי לא לגבי פעולות נועזות, או פעולות שנעשו על ידי הצעירים, הצעירים עשו פעולות. אם מישהו בכלל עשה פעולה... כן, משהו. ממשית, עשו הצעירים, וזה את כל תנועות. האם הזקנים, אני אומר במרכאות, האם הזקנים לא פחדו מאורם ועל ידי זה ניסו לעצר בעד הפעולות הבלתי שקולות במרכאות כפולות של הצעירים? כן, זה אני רוצה להגיד בפה מלא, באחריות גמורה, שאם מדובר ב-1944, כל הכבוד לזקנים. או למבוגרים של התנועה הציונית. באותה התקופה הם הוכיחו, אני חושב שגם לזיסו היה חלק רב בזה, אבל גם לאחרים, הם הוכיחו אומץ לב בלתי רגיל. הם עשו כל דבר שבעולם. ראשית כל, אנשים כמו דוקטור ינקו החזיקו בבתיהם פליטים, שזה היה, כן, ורבים אחרים עשו כמוהו. והם עשו כל פעולה ופעולה ושמו את אורם, זאת אומרת, סיכנו את עצמם בכל המובנים, בעצם העלייה וכו' וכו'. זאת אומרת, הם בתקופה הזו, יש לציין עד כמה שאני יכול להיות אובייקטיבי, שהם היו בסדר. תראה, לגבי הפרשה הזאת אני מבין ש...
יותר לא נדבר. אני הייתי רוצה לשאול אותך לפני שנעסק בשאלת העלייה. כן. שאלת העלייה היא פרשה בפני עצמה. כן. היו חילוקי דעות שעל טבעם עד היום הזה לא, טבעם עד היום הזה לא ברור לי. זאת אומרת, האמת שלהם. בין זיסו ובין פילדרמן. כן. על שאלת העלייה. אחר כך הייתה פרשה של זיסו עם הפרשה של, קשורה בפרשת אורת ושמו של פנדליס. כן, כן, כן. מה אתה יכול להגיד לי את זה? אני יכול להגיד דבר כזה. עלייה זה דבר מאוד מסוכן, וזה מריח עם כסף, עם הרבה כסף. וכשיש כסף, ישנם אנשים שהם אוהבי בצע. וזה קרה, נדמה לי, בכל העליות, שאנשים ממקום שהם נמצאו, או שניסו להרוויח, או פשוט ניסו לעזור לנשים שלהם. והדבר הזה יצר מתח. ואינני בטוח שבכל אותם הפרשיות, מה היה רב יותר? הייתה גדולה יותר הפרשייה שהייתה, או הייתה רבה יותר המתח שנוצר? והיה ובעצם העלייה הייתה כמעט בהרבה מקרים, הייתה מאוד מקרית, מאוד מקרית, אם כי היה היגיון בזה. זאת אומרת, הם רצו קודם כל 10% היו צריכים לתת לפולנים. אחוזים היו צריכים לפליטים שלא יכלו להחזיק אותם ברומניה. היו פליטים הונגרים, היו פליטים יהודים. ואני זוכר, וזה אני יכול להעיד מן, אני זוכר איך עשרות בחורים ישבו באורד וציפו בחיליון עיניים לדבר עם בחור זה, עם בחור זה, מי שהיו שם מכל התנועות, כדי שהוא יוכל לצאת, מפני שלא היה לו מה לאכול, לא היה לו איפה לישון. הוא פחד מפני מה שיקרה לו, וכל מיני דברים. זאת אומרת, העלייה הייתה בשבילו ההצלה. ופתאום באה העלייה, ואז קרה עוד דברים. לא היה לאנשי תנועת הנוער מספיק אנשים, או שהיה להם אנשים, אבל הם היו מי יודע איפה. ואז היו צריכים לקחת כל מיני אנשים. והיות וזה גם עלה בהרבה כסף, היו צריכים לקחת גם כסף. זאת אומרת, היו צריכים למכור מספר מסוים של מקומות כדי לדאוג לכסף, למשל. כדי לממן. לממן. היו אנשים שנצרו בקונסטנצה. זאת אומרת, היה פליט מפולין, סיפר לי, שהוא נעצר בקונסטנצה. זאת אומרת, עשו לו מסמכים של רומני, עשו לו מסמכים של טרנסילבני, כדי שלא ידע, שלא יצטרך לדעת רומני. וכשבא לפני הבודק, הוא שאל אותו, מאיפה אני יודע שאתה באמת רוזנברג זה שאתה אומר שאתה? תן לי איזשהו מסמך, תן לי, אתה יודע מה, אני מסתפק בזה שתראה לי חולצה ועליה המונוגרמה בשמך. ולא היה לו, אז הוא עצר אותו. רומנית לא ידע, שום דבר לא ידע. עצר אותו. את האיש הזה הוציאו בכסף רב, וכך הוציאו רבים אחרים בכסף רב. זאת אומרת, היה עניין של כסף, וכשיש כסף. אתה מתייחס פה לעניין הזה של אורד וזיסו, כן? כן. עכשיו, אבל אני רוצה לדעת דבר אחר. בין זיסו מקבל אישור, כן, ממיכאי אנטונסקו להקים לשכה לאמיגרציה. כן. ויש התכתבות שלמה שכאילו פילדרמן מתנגד והוא עוצר בעדו, כן, מטעמים של ביטחון בים, כן. ויש איזה רושם פה שיש פה איזה מאבק אישי, כן.
אינני חושב שזה מאבק אישי. אני התעניינתי אצל הרבה יהודים ושאלתי אם היו בטוחים שהעליות שיוצאות הן בטוחות. זאת אומרת שאנשים, הם מעלים אנשים על אוניות, אם יש סיכויים שאנשים הללו יגיעו לאיזשהו מקום. והתשובות שאני קיבלתי הן שלא רק שלא היו בטוחים, אלא שאמרו להם, שיתרו בהם, שתדעו לכם, אנחנו נותנים לכם לצאת, אבל אנחנו לא בטוחים שאתם תגיעו. ובכל זאת עלו ארץ. בכל זאת עלו ארץ. ואני זוכר שלאחר שמפקורת טובה, השתתפתי בערב זיכרון לזכר התפועים, הוא התקיים בביתו של הרבי מפורש באולדן, והאלה שדיברו בשם כל התנועות אמרו, הלא נעלה, למרות מה שקרה ואף על פי מה שקרה. זו הייתה גישה, וזו הייתה גישה גם של הצעירים, גם של הרבי. אז את אומרת שבעצם אתה טוען שפילדרמן מייצג איזה הלך רוח מסוים? הוא מייצג הלך רוח השפוי, והציונות מציגה את הלך הרוח של אף על פי כן. עכשיו אני הייתי רוצה... מלבד זה ייתכן בהחלט שהיו קיימים חילוקי דעות גם היו... אנחנו יודעים שהיו קיימים חילוקי דעות רחבים ביותר. זה נמשך למעלה מעשור שנים. מעשור שנים. אבל אני חושב שאז היה, פילדרמן היה הרבה יותר מפוקח, מפני שזה לא היה עניין שבעלי אפס לו. זה היה, הוא אמר, אתם רוצים לעלות לארץ ישראל, בבקשה. הבן כך ובן כך לא יצא מזה שום דבר. עכשיו אני הייתי רוצה שאנחנו נדבר קצת על המחתרת. אתה היית חבר הנוער הציוני. כן. אני הייתי רוצה לדעת איך הייתה מאורגנת ב-1944 הנוער הציוני במחתרת. כן. אז כפי שאמרתי לך, היו שני סקטורים. היה סקטור ההגנה והיה סקטור האחר של תנועת החינוכית. סקטור הגנה, כבר אמרתי לך, ואלה שעבדו בסקטור הגנה השתמשו לפעמים גם בחברים אחרים. זאת אומרת, הוא יכול היה לפנות לאיש אמון ולהגיד לו, הנה, צריכים לעשות פעולה זאת וזאת, צריכים להעביר דבר זה וזה. כן, גם אם הוא לא היה מעורב בעניינים והתנאים היו לא לשאול שאלות. זאת אומרת, זו הייתה אחת התנאים, לא לשאול שאלות. למשל, הייתי בתנועה חודשים, וברל היה מפקד הגנה. בבוקרשט. כן. ואת שמו כמעט לא הזכיר. הוא כאילו נעלם. לא ראיתי אותו אף פעם. ידעתי שקיים אחד כזה. זה אני שידעתי, אבל אני מבין שהיו גם... מתחתיי אנשים שכלל לא ידעו, בר לא קיים. כן. עכשיו בתנועת הנוער. תנועת הנוער. היו פשוט מאוד קבוצות. הקבוצות היו מתכנסות בכמה וכמה מקומות. היה מסגרת קבועה, תאים קבועים? היו תאים קבועים, היו קבוצות קבועות, היה מדריך הקבוצה. היו מתכנסים, למשל, היו הולכים יחד לים, כביכול, לא לים, לא היה שם ים. לסנגוף. לבריכת צנייה. או לגמים שם, לסנגוף. או לגמים, לפלורסקה, כן. זאת אומרת, ושם לא פעם, כשערכתי את הספר הזה, שאמרתי לך, מצאתי תמונה שבעצם לא פרסמתי אותה, מפני שלא... חשב מבחינה ויזואלית לא הייתה בסדר. מלבן, זאת אומרת, כפי שאומר, מפקד חברים בבגדי ים. זאת אומרת, עשו אחרי הפעולה, עשו מפקד. היו שיחות
היו הרצאות, למדו עברית, התחילו לארגן חומר. אמרתי לך שאני תרגמתי, היה לי גם כתבנית שהמורה הייתה לתקתק את החומר שאני עשיתי. רגע, זה אומר דבר אחד. כן. שכמעט הייתם לגלים. לא. הנה, היה, בעצם היה למשל, אני, בעצם למשל היה קור. לנוער הציוני היה מקהלה שכללה כ-100 חברים, והם עשו חזרות. חזרות על המקהלה עשו בלחם שיל, בבית הכנסת של הפחחים, ברחוב, נו, איך קוראים לרחוב הזה? רחוב מאיפה שהבתי הכנסת בבוקרשט, ממולר, ברחוב ממולר. כן, לחם שיל. זאת אומרת, הם היו מתכנסים שם, ושם למעלה, איפה שהקור, המקהלה עומד, האוגף עומד, שם היו עושים, והיו נכנסים בדרך צדדית, והיו נכנסים שלא לראות איך אתה עושה. אבל מה קרה? אני בטוח שהיו, שידעו אז במשטרה החשאית מה עושים היו. אלא מה? לא היו מעוניינים. לא היו מעוניינים לתפוס את היהודים, וזה נתן ליהודים אפשרות לפעול. עכשיו, אני מבין שבעצם... אבל גם תפסו. תפסו, כשהיה עניין, למשל, אם תפסו, למשל, קבוצת חברים מפולין, כשחיפשו את באר, באר מספר, אז... כשתפסו אותם עם, עם מדים גרמניים, אז הם נעצרו. טוב, זה אז כשהיה מאסר. לא, זה היה פרשה נפרדת, פרשה נפרדת. זאת אומרת, קבוצת, הם, הרי התנועת הנוער, אלה שעסקו, כן, אספו גם מדים גרמניים. למקרה שיוכלו... שיצטרכו להשתמש בזה. כן. אז הם היו צריכים להעביר למקום מסוים, היו צריכים להעביר חבילת מדים, ולקחו טקסי. הנהגי הטקסי היו כולם אנשי הסיגורנציה. והם לא דאגו, זאת אומרת, בצבץ, פתאום בצבץ איזה חתיכת בגד כזה, כן. אז במקום שהוא ייקח אותם לאן שהם רצו, אמר שהוא נעצר לכמה דקות מפני שהוא רוצה לקחת בנזין, וחזר עם אנשי משטרה ועצרו אותם. כן, אז כן, או שתפסו פעם את ברל ואת ברדי עם נשק ביד, אז ודאי שעצרו אותם. עצרו אותם. אז זאת אומרת, הם לא עשו. אבל למשל, הקור הזה, המקהלה הזאת, הם טענו שזה מקהלה סינגוגלית. בעצם נתנו אפילו קונצרט ב-43. נתנו אפילו קונצרט עם כרטיסים, כן? אבל הם יודעים, הם טוענים, מספרים, שידעו שבאולם נמצאים גם אנשי המשטרה החשאית. ומזאת הם למדים שידוע כך. יש לך איזו הערכה מסוימת מספרית על כוחה של... כל תנועה ותנועה. הערכה היא... כל הערכה לא תהיה... ברור שלא. נכונה. אבל לגבי מה רצינו? בעשרות. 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 אנחנו מדברים על בוקרשט. כן, על בוקרשט מדובר בעשרות בוקרשט. אם אתה מצריף לזה את אנשי, את הפליטים ואת החלוצים, הרי היו גם חלוצים. זאת אומרת, החלוצים, לאחר שקבוצות הכשרה פוזרו, לאחר שסניפי הכשרה פוזרו, החלוצים גרו בקומונות, 6-7 יחד. ושם הם קיבלו גם חברים אחרים.
ואחריכן התחלפה האוכלוסייה, אלה עלו ארצה באוניית הראשונות או אחרים. זאת אומרת, אם אתה מצרף גם אותם, אם אתה מצרף גם את הפליטים מפולין, אם אתה מצרף, אז אתה מגיע למאות עם הפליטים מהונגריה. בלי הפליטים מהונגריה אינני בטוח שאתה מגיע למאתיים. היו לכם סניפים, היו לתנועות נוער סניפים בערי שדה. כן, מתאימות. מה היה הקשרים? הנה, הסניף לנוער, אני יודע לנוער הציוני, כן, ואני זה... לא יכול להגיד על משהו אחר. בסדר, אני מעדיף למשל, להגיד. היה לנו סניף בתימישורה. בתימישורה הייתה קבוצת חברים, וחברה נשלחה בשליחות. זאת אומרת, חברה, היא גרה, אשתו של באר שבע, דרך אגב, הייתה, לא הייתה אז אשתו, חנה לה קראו לה. היא נסעה בשליחות לתימישורה. בחורה אחרת שנסעה לתימישורה בשליחות, הנידה על צברה צלף... רפרזנטטיבי. כן, והיא גרה, היא חיה, אומרי לי, התעניינתי בגורלה, והייתה בחורה יפה, ואיזה קצין רומני, ונסע באווירון, טסה לתימישורה, ואיזה קצין אבירי, התנדב לשאת את מזוודתה. אני חושב שאתה כותב את זה בספר. אני כותב את זה בספר. כן, את הסיפור מוכר לי ואני חושב שאתה... ייתכן, אבל אני לא חושב שאני לא כתבתי על דברים שאני לא יודע. אבל כנראה שכתבתי. על תימישוארה. במקומות אחרים, יאסי... כן, ביאסי הייתה קבוצה קטנה מאוד של שלושה חברים. זה בסך הכל, כשאני באתי בשליחות, אני הייתי תקף אחרי 44 ביאסי בשליחות, מצאתי בין שלושה לארבעה חברים, היה שלושה חברים התכנסו, ארבעה, הרביעי היה... אתה, בעצם אתה אומר שעיקר... אמרנו כך, היה בבוקרשט, ששם הייתה תנועה, היה בצ'רנוביץ, היה בערד, תנועה חשובה, ואני מציע לך, אם תצליח לראיין את וורצל, חיים וורצל, הוא האיש היחיד שלא רוצה, אם כי הוא מאוד רלוונטי, לא בשביל התקופה שלך, אבל הוא מאוד רלוונטי, הוא איך את האנשים שמסרב להתראיין, בחור צנוע, כן, אסיר ציון, וכדאי מאוד, מישהו ישבור אותו, ואיך אתה פעם. חיים וורצל, אבל היו לא רק חיים וורצל, היו שם קבוצה גדולה, ובעיקר הפעולה. זו היא שדרבנה, זאת אומרת, האנשים באו לפעולה. היה, בצ'רנוביץ הייתה תנועה גדולה. וגם כן אני חושב שהפעולה דרבנה אותה. רגע, כשאתה אומר תנועה גדולה. כן. זה כמה עשרות? כמה עשרות, בהחלט. יש לי תמונה שמניתי בה כ-80 איש במפקד חגיגי. עכשיו, דבר נוסף. אני מבין שהקשר היה דואר, זה, שליחים. לא, לא, לא. במידה והיה קשר דואר שליחים, הדואר הזה התגלה כבלתי רצוי וכמבנימה. הם קבעו, למשל, להגיד שקבוצה תהיה סבתא. מה שלום סבתא, מה שלום סבא, כן. בסופו של דבר הגיעו מכתבים שכתבו סבתא יונה, בריאה, סבתא חיה, טוב, בסדר, סבתא כזו, לא? היו יותר מדי סבתות. כן, ברור. באותו דבר מצאתי גם במכתבים שנשלחו לארץ ישראל בבניין העלייה האילגלית ב-39, ב-40, הם כותבים, שם היה... לא, הם כותבים קרשים, קרשים. קרשים. בסופו של דבר יוצא שקרש זה
כל כך יקר, יקר יותר מזהב. קרש אחד עולה, איך אתה כותב, קרש אחד עולה לנו 200 אלף לירות. לי. אז מעניין זה... מעניין שזה של המוסד זה נקרא בית. קרש. ומייה נקרא בית. לא, הם קודם קרש זה העולה. העולה. אז שלחנו 30 קרשים, קנינו 30 קרשים, כן? כן, אז הבנתי. אז יצא שהקרש הוא כל כך יקר ש... אם זה קרה, אם באמת המכתף הזה הגיע לסקוריטטי או לכל משטרה חשאית, ודאי אחלה, כן. אז באמת היו צרות עם המכתבים הללו. היו בחורים נעצרו, חברים נעצרו, כן. דרך אגב, גם בפוקשן הייתה תנועה חשובה. בברלת היו יעילי חברים. ובעוד מקומות, אז בטרנסילבניה, בכמה ערים, אז ברשוב, אז מה אני אומר לך, היה פשוט אנשים עברו, נסו בימים האלה, היו כמה בחורים. הקשר היה דרך אנשים. כן, דרך אנשים. ובאו לעלות, כן, זאת אומרת, זה נשתנה, זה משהו מיאסי. בחור אחד מיאסי, שני בחורים מיאסי, באו לבוקרשט על מנת לעלות ארצה. קרה איזה פנצ'ר ולא עלו. ואז השתמשו בהם כ... לא, לא, לא. זה היה פנצ'ר לגמרי אחר. ביקשו מהם דמי עלייה. ביקשו מהם דמי עלייה. והבחור כתב לאבא שלו, חז וחלילה, אל תיתן... אז הוא אמר, לאבא אין כסף. ומה עסקנו? עסקנו בעניין הקשרים. כן, אז זאת אומרת, הקשרים, אז כמובן, הבחור הזה כתב לאבא שלו, כן, אז הוא אמר שאין להם כסף. אז התנועה אמרה לו, אם אין לך כסף, בסדר, לא תיתן. אני אכתוב לאבא שלך, אסביר לו למה אנחנו צריכים את הכסף, ואם הוא ייתן. אז הבחור, אז התנועה אמרה לו, אבל לא כתבה. אז אבא של, אז הבחור כתב לאבא שלו, יבקשו ממך כסף, אל תיתן אף פרוטה. האבא שלו קיבל את המכתב מן התנועה, נבהל ובא לבוקרשט, מה קרה? והראה את המכתב של מכתב. הוא חשש שבנו נעצר. ודורשים תמורתו כסף, והבחור כתב שלו יקגת. אז כך גילו שהוא כתב לאבא שלו שלא ייתן פרוטה, כן? אז, לא, אז ביטלו את עלייתו. כן, אני... עכשיו יש לי שאלה אליך נוספת, והיא שאלת הקשרים בין תנועות הנוער ושיתוף הפעולה בין. כן. אני ב... ב... רמה. אני נמצאתי, לא הייתה קיימת שום שיתוף פעולה, אלא מה? אני הכרתי חברים מהשומר הצעיר, הייתי מאוד מיודעת בהם, והם מאוד ניסו לגייס אותי לשומר הצעיר. כן, מאוד ניסו לגייס אותי לשומר, והייתי חבר עמהם וידעתי מה שהם עושים. וכולם ידעו, והם נפגשו בהוראת, כולם. לא היה סוף. זאת אומרת, מי שהיה בסוד הענייני, מי שעבד בעלייה ומי שעבד באלה, ידע והכיר את החברים היטב את אתמול. והיה קיים ברית, אז נקרא ברית הנוער, ברית הנוער. זאת אומרת, זה מה שתקף אחרי המלחמה היה להחלוץ, נקרא אז ברית הנוער. ובמסגרת ברית הנוער, נציגי כל התנועות שיתפו פעולה. יש לי שאלה אליך, אולי אתה יודע. כן. איך הגיע הציעו הרציג? כן. להיות מרכז הברית? בתוקף מה? אני חושב שבחרו בי. לא, בסדר, זה שבחרו בו ברור. האם בגלל כישוריו, בגלל שיקולים... מפלגתיים. מפלגתיים, משקלה של הנוער הציוני, לא. אני חושב שבתקופה ההיא, וזו אני מדבר רק על התרשמות, על התרשמות גרידה, היו שתי תנועות חשובות. זאת אומרת שרישומם ניכר היה ברחוב. אני לא רציני ושומע את זה.
כן. היה גם אחרי כן בני עקיבא, כשהגיעו פליטים מפולין, אבל לפני כן לא כל כך ראו בשטח את תנועת בני עקיבא. בדרור הבונים וכמעט ולא פגשתי, זאת אומרת, איפה פגשתי אני את החברים הללו? ליד משרדי הורת, בתנועות, באו למוסד, איפה שאני הייתי, באו לתת הצגה בפני היתומים וכו'. אז זאת אומרת, אני חושב, ואם אני מכיר את האנשים, איציו היה באמת בחור שונה. בסדר, אני פשוט רציתי להבין את הערכה. עכשיו יש לי שאלה נוספת. אני מבין שאתה עסקת... עובדה גם ברל נבחר. כן. אני הייתי רוצה לדעת משהו לגבי פעולה תרבותית של התנועה הציונית. במחתרת? כן. האם הייתה פעולה ייחודית שאפשר להגיד, הנה התנועה הציונית יזמה, עשתה, פעלה? כשאני באתי, אני הוזמנתי לסמינר. זאת אומרת, ראשית כל הייתה המקימה, זו הייתה פעולה ממדרגה הראשונה. זאת אומרת, הם שרו שירים נהדרים, אסברנט, זה היה שלאגר אחריכם במשך שנה, שנתיים, או פרטיזנלית וכו'. זאת אומרת, היה המקימה. שנית הייתה שיעורים לעברית שזה לא התפתח מי יודע מה, מפני שבינתיים. והפעולה היחידה שאני יכול להעיד עליה זה היה סמינר. סמינר של תנועות הנוער? לא, של הנוער הציוני, ואני משער שכל. זאת אומרת, 15 או 20 בחורים ישבו ולמדו תורה. בחורים ובחורות ישבו ולמדו תורה באיזה כיתון, עלו ולמדו ושמעו הרצאות. יותר מזה אינני יודע, אבל אני אומר לך שתרגמתי, למשל, תרגמתי מכתב מארץ ישראל, תרגמתי ספר, קטעים מספר של גורדון, בשביל החברה, אינני יודע, אינני בטוח ואינני יכול להבטיח לך שהחומר הזה הגיע באמת לעם שצריך. עכשיו, מה אתה יודע על פעולת ההצלה של יהודי הונגריה דרך טור דבר עד? כן, הנה, אני יודע בדיוק מה שכתבתי בשתי עדויות שלקחתי, אחת מאלה הירש ואחת מרוזנברג. בנוסף לכך, אני יודע גם משיחות עם בני אדם שהם עברו את הגבול, ופגשתי אותם, ודיברתי איתם. למשל, אחד מהם היה, אחרי כן היה מזכיר של בני עקיבא בבוקרשט, או איך קראו לו? אני לא זוכר את שמו. זה שישנו בארץ, שלמה לבוביץ? לא, שלמה לבוביץ, מי הכיר את שלמה לבוביץ? יש בחור אחד שהוא מת, הוא היה בטיר הצבי, איך קראו לו? מהנהגת הראשית של תנועת בני עקיבא בהונגריה, ואחרי כן היה שנים רבות תנועת הנוער הציוני ברומניה. הוא בעצם מכפר שכן משלי, לכן הכרתי אותו, לכן שוחחנו. אז השאלה הייתה... כן, מה אתה יודע? מה אני יודע על... כמעט... תראה, היוזמה הייתה באמת של אריה הירש? כן. בלבד או של התנועה הציונית? לא. הנה, אריה הירש טוען שהוא היה במקרה שם, זאת אומרת, הוא נתבקש, הוא יכול להעביר חבר. הוא בא בכלל לשם מסיבות בריאות. מסיבות בריאות, כן. והוא נתבקש שהוא יכול להעביר חבר להונגריה, מפני שרצו להביא גם לעלייה הזאת גם מהונגריה שהשתתפו בעלייה הזאת. ואחרי זה התפתח. ובאו ארבע חברים
סיפרו בכל תנועה ותנועה מה שקורה, ארבע פליטים מפולין, ואתה יכול עוד למצוא אחד מהם, שאני יודע שהוא מאוד רוצה לתת עדות. על טורדה. על הבריחה מפולין. כן. הוא על הבריחה מרומניה. שמו הוא חבר במועצת עיריית תל אביב, במועצת עיריית חיפה, קוראים לו, אני אראה איך קוראים לו. אני הייתי רוצה להבין דבר אחד. אני מבין שכך, בשטח פעלו רז'ו בערד ו... כן. ובבוקרסט כן. פעלו תנועה... ויש לך הוכחה שהתנועה הציונית יזמה את זה, מפני שרז'ה נשלח לשטח, הוא לא, הוא יצא לשטח בשליחות, לא, זאת לא הייתה סתם יוזמה שלו, של מישהו או מקרה, הוא נשלח לשטח. אני מבין. תראה, לפני שאנחנו מסיימים, אני הייתי רוצה לשאול אותך שאלה קצת כללית. כן. בעיה שמעסיקה אותי, ואני מבין שלשאול אסיר ציון את השאלה הזאת, היא קושי מסוים. למה? אני תכף אומר לך מה הבעיה. מדוע לפי דעתך, יהודי רומניה קמו כמעט כולם, כן. ועלו לארץ ישראל. האם בגלל שהתנועה הציונית הייתה במחתרת, יצרה במחתרת איזה עמוד שדרה מסוים, שאחר כך הוא היה קדר שהתפתח והוא תפס? או שמה, יהודי רומניה שידועים כאנשים שהם לא אוהדי ברית המועצות. כן. וידעו מה מצפה ליהודים, קמו ברגע מסוים ועזבו, או, וזאת היא סיבה אפשרית נוספת, שבעקבות כל מה שקרה במלחמה, נגיד ככה בניסוח ספרותי, מטה לחמם נשבר ברומניה, והם היו צריכים לעלות. מה לפי דעתך, צירוף של שלושת הדברים יחד, מהי הערכה שלך האישית? הנה, אני הוזמנתי, נתבקשתי על ידי ארגון אסירי ציון, לכתוב, אם רוצים להוציא איזה חוברת, וביקשו ממנו לכתוב בקיצור נמרץ תולדות התנועה הציונית ברומניה, החל מ-44, עד חיסול התנועה. ואני שם אציף את אותה הבעיה. זאת אומרת, אנחנו כאסירי ציון, בתא החשוך שלי, שאלתי את עצמי לא פעם את השאלה הזאת, אם בכלל היה צורך בכל זה. זאת אומרת, האם אנחנו... דבר אחד ברור לי, לו מצב היהודים ברומניה היה טוב, לא היו עולים ארצה. ואם הרצל כותב במדינת היהודים, בראשונה ילכו הנואשים ואחריהם העמידים ובסוף העשירים, נדמה לי שלארץ ישראל מגיעים תמיד הנואשים. ולו לעובדה, למשל, ב-44 היהודים מאוד מאוד רצו לעלות ארצה. ב-46, שהמצב כבר הוטף, כוח של התנועת הציונות פגע בקצת. ב-47, כשהתחילו שוב גזירות כלכליות, התנועת הציונות חזרה וגדלה. וככל שהמצב הלך בתחום, זאת אומרת, ברור דבר אחד, שלא אנחנו, יש ברור דבר אחד, שלולי הקומוניסטים היהודים מרומניה לא היו עולים ארצה, לולי כל הצער. דבר שני, אני בטוח שבלי הציונים היו עולים. למה? מפני שיש הרבה פתרונות. עובדה, יהודי הונגריה שהיו במצב דומה, פתרו את הבעיה בזה שנשארו בבודפסט.
במידה ונשארו. יהודי רוסיה פתרו את הבעיה שנשארו, שעולים, באים לווינה ומווינה יורדים לרוסיה. יהודי רומניה יכלו גם הם לפתור את הבעיה באחת משתי הדרכים הללו. זאת השאלה. ולכן אני אומר, כאן היה שני דברים. התנועה הקומוניסטית ששרשה את היהודים, זאת אומרת, הרסה, לא שהרסה אותם פיזית, אבל הרסה את המבנה, הכלכלי. את המבנה הכלכלי שלה, והם היו צריכים לעשות חושבים. וברגע שעשו חושבים, לא היה בית ברומניה לאן שלא הגיע כולל. תנועת הנוער הציוני אחרי המלחמה, ולפני המלחמה, ובמלחמה, ובעיקר לאחרי המלחמה, הם היו בכל בית ובית. כיום אנחנו נפגשים כאן בעולים חדשים, שהיו פעם חברי תנועת הנוער לתקופה מסוימת, אחרי כן עשו קריירה חשובה אצל הקומוניסטים, הגיעו אפילו לדרגת של שר או תת שר, ואחרי כן חזרו לקדמותם. זאת אומרת, אנחנו הבאנו את המילה הציונית, את האמונה הציונית לכל בית ובית. זאת אומרת, המסורת היהודית הציונית של רומניה, פלוס הפעילות האינטנסיבית שהייתה, ואני עושה חשבונות שם, כמה אינטנסיבית הייתה הפעולה הזאת, כמה עיתונים, כמה בולטינים פרסמו כל תנועות הנוער, כמה מפעלי קיץ, מפעלי סמינרים. זאת אומרת, אני רוצה להבין, אני מבין שאתה מקבל את התזה הזאת, שאיפשהו הקדר הזה התחשל במחתרת, הוא יצא החוצה, ואז... לא רק אז, יותר לא. אחרי שיצא החוצה הייתה תקופה של אכזבה רבה. הקדר הזה שהתחשל, הייתה לו תקופה של אכזבה. הבחורים מן הקן יצאו ללמוד באוניברסיטה ולא הלכו להכשרה. אבל במידה והאיל הקומוניסטי נגח במבנה היהודי והרס זה אחרי זה, אז במידה הזו הם נזכרו בגרסא דינקותא. כי למה אני אשאל את זה? אני זוכר כנער, וחניך שומר על זה. 45, זה אז אני זוכר בפעם הראשונה, שזאת הייתה תנועת המונים. כן. אני זוכר מחנה באפלינה. ב-48? לא, ב-45. ב-45. מחנה ענק. ואני אחר כך, לשומר הצעיר היה בארץ ישראל, זה לא שייך לעניין הזה. 5,000 בני נוער יצאו ב-46 וב-47 למחנות קיץ. לכן אני אומר, אני מבין את העניין הזה. ואתה יודע כמה שזה היה, עכשיו נותנים לנערים ולבחורות לעזוב את הבית, כמה שזה היה אז קשה לעזוב את הבית. זאת אומרת, אנחנו הבאנו את הציונות לכל בית ולכל לב. וברגע שעשו חושבים, נזכרו את התנועה הזאת. ואני אספר לך עוד סיפור, ובזה אני חושב שזאת אומרת. סיפר לי אבא של אותו בחור שאמרתי לך שהיה איתך בספינה. הבחור הזה, אבא זה, אמר לי פעם, באחד הימים. אבא זה לא היה מרוצה שבנו הולך לתנועת נוער, מפני שהוא היה לו תוכניות אחרות לגמרי, וכמו כל האבות, למרות שהיה יהודי טוב, כן, ולא רצה שילך. אתה יודע איך אתם עושים את העבודה שלכם. אתם עושים כמו מה עושה הלולן כשרוצה לאסוף דוגרת עם כל האפרוחים שלה. הוא לוקח אפרוח אחד והולך איתו למקום שהוא רוצה. אז הדוגרת באה אחריו וכל שאר האפרוחים באים אחרי הדוגרת.
תנועת הנוער ברומניה לקחה אפרוח מכל בית יהודי. אחד מכל בית על הארץ, או מכל משפחה. ואחריו בא הדוקר. אתה תסלח לי שאני חשבתי שאני גומר, אבל נזכרתי בדבר אחד שמאוד רציתי לשאול אותך. עניין טרנסניסטי, אני לא אשאל אותך, כי אני מבין שזאת יהדות שמיעה. כן, הכל, בעצם אני הזכרתי לך שאצלי זה קצת מסובך. אבל עניין הצנחנים, כן. הוא בעיניי דבר חשוב מאוד. כן. מה היו, אני שמעתי ממך שצנחנים הייתה להם תפיסה כלל יהודית. כן. אבל אם כן, מה היו חילוקי הדעות ביניכם ובין הצנחנים? בינינו לבין הצנחנים לא היו חילוקי דעות. דור ראשון של הצנחנים, אנחנו הסתכלנו עליהם מגבוה, זאת אומרת, אנחנו הסתכלנו עליהם ממש בהרצה. אני זוכר באיזה... ואתה מדבר על ליובה, אבל... אני מדבר, אני נפגשתי באליעזר, אלה באו, שניים ראשונים, אליעזר ודן טרכטנברג. כן, זה אלה שהצליחו להגיע. להגיע, ואחרי כן באו עוד שניים, דוב ברגר וקמין, ברוך קמין. ברוך קמין, כן. וריקו ש... נתפס והשתחרר, וכן, אז מה היה, הם היו בחורים נהדרים. אני הגעתי להתנגשות עם דוב ברגר בחלוץ, אני מוניתי אז נציג התרבות של תנועתי, מפני שאני ביקשתי ממנו לעשות יותר בענייני יהדות, שחלוץ פרסם הספרים, והוא הסביר לי שאין יהדות ודבר כזה לא קיים ואין מה לכתוב וכן, וכן הלאה, שטלדר שפור. אז אתה מבין, הגעתי, אבל הם היו בחורים נהדרים, הם היו בחורים נהדרים. אחרי כן הייתה אינפלציה של שליחים, אינפלציה של שליחים, והם הביאו לרומניה את כל הפירוט הזה, למרות שאנחנו היינו מאוחדים בתקופה מסוימת, להם הביאו לרומניה את כל הפירוט הזה שהיה קיים ביישוב ארץ ישראלי, את כל הזה ש, שהאיש שלי חשוב יכול להיות מנוול אם הוא שלי יותר מאשר האיש של אחר. זאת אומרת, התקופה זה מה שהם הביאו אחר כך, וזה לא הייתי מבין, אבל כולם. זאת אומרת, אני מבין אותך, אתה חושב שהדור הראשון של שליחים בעצם עד 23 לאוגוסט היה רק הדור הזה, הם היו אנשים שהם ראו כלל ישראל להציל מפני שאני שמעתי אותך. הם קיבלו את התפקיד הזה, אני מבין שהם התנדבו לזה. הם התנדבו לזה והם קיבלו את התפקיד הזה, כן. אבל אחרי כן באו הרי היו ברומניה עשרות שליחים, עשרות שליחים. כן, אני יודע. הייתה, אמרו פעם, בין השליחים שמעתי את הבדיחה הזאת, שאמרו, למה הנוער הציוני תנועה כל כך טובה? אמר לי, דוד חיימוביץ' סיפר לי את זה, הכרת אותו? לא. לא, מחולדה, זיכרונה לברכה. והוא אמר לי, למה הנוער הציוני תנועה כל כך טובה? מפני שלא לא באו שליחים לקלקל אותך. טוב, אני על כל פנים מודה לך מאוד מאוד. אני מאוד...